אהלן, אני אלה טריף, בן 26, מכפר ג'וליס, סטודנט לתואר ראשון בהנדסת תעשייה וניהול במכללת אפקה בתל אביב. כשקרוב משפחה שמשרת במג"ב סיפר לי על הפרויקט, הבנתי שהתוכנית תפורה עליי. גם ללמוד באקדמיה, גם לצמוח ולהתפרנס בארגון משטרתי, אחלה הזדמנות. בשוהם, הדרך היא בטוחה. אתה יודע שתסיים עם תואר ראשון בידיים ודרגות על הכתפיים. תחושת הסיפוק היא בונוס. כששירתי בחיל האוויר, תמיד רציתי ליזום, להוביל, להשפיע, ולכן יצאתי לקצונה. עכשיו יש לי הזדמנות להמשיך במה שהתחלתי. לצמוח, להיות מסופק ולהגשים את עצמי.